היי חברים, יש לנו 11 דקות ו-20 שניות. היום אנחנו עושים את אתגר הלימון. בואי, מהר. אוקיי. זה בערוץ המשותף שלי ושל הדר. רגע, אני מצטערת. יש לנו פה את הלימונים העסיסיים והחמוצים מאוד, ותביאי את כוסות החלב. אני מביאה. אני חושבת שחלב אמור להרגיע את החמצמצות, כי ניסיתי את זה פעם, זה הצליח. אז חכו שנייה, שהיא תביא. היי כולם, נהדר. אל תדברי חלש כי אולי ישמעו אותך. אז אנחנו מתחילים באתגר הלימוני שלנו, לקחת, יאללה לימון אחד. לא, צריך לשאול שאלות. מי שטועה, אני רוצה. מי שטועה מפסידה וצריכה לקחת. את חייבת להגיד את התאריך לכל זה. לא. לא, כן. איך קוראים לשם המשפחה שלי? איפה אני? אם את צודקת, אז אני אוכלת. אסור לך, די, אסור. אבל זה טעים. אסור, חכי. טוב. איפה לי? בחיים לא שמעתי אותו. מה לעשות? אדר, אני אעשה לך רמז. ג' עד ו'. גדרוב? פסולה תאכלי. אז מה שם המשפחה שלה? את חייבת להגיד. אפשר חוד 2. גדה. דו. כמעט. גדה. אסור לך לאכול, די. גדמו. יפה! אני אוכלת אבל. אבל אני עדיין טעיתי. אבל אני לא אוהבת. את חייבת, סורי. אוקיי, אם תתבאסו אז אני לא רוצה שתראו אותי סתם. את חייבת את הכל. זה מגעיל, תשתי חלב. אבל אסור לך לירוק. אם את יורקת, ביי, לי נקודה ולך 0. ככה אנחנו עושים. קדימה, תקחי עוד אחד. עכשיו זה. היא יודעת מה שם המשפחה שלי, אז אני אומרת משהו שהוא יותר קשה. מה תאריך הלידה שלי? 9 למרץ. לא, חכי, אני תאריך ללמד. זה עם 1 ועם 2. ויש עוד מספרים. 2 ל-12 אני נולדתי ב-2007, אבל מה התאריך? 8 ל-9. 8 זה לא עם 1. יש לך עוד ניסיון אחד? יש מספר שבנוי משני מספרים, והמספר השני הוא מספר אחד פשוט. לא, הוא מספר 1 כלשהו. הוא מספר אחד. כלשהו. ספרה אחת כלשהי. קדימה, אני מוכנה לאכול. אמרתי לך שזה עם 1 ועם 2. מה, את מצפה שאני אוכל? לא, אני מצפה שאני. רוצה גם? עם סקי תביא. טוב, אני אוכלת, מה? את לא יודעת? אני אגיד לכם לפני שאת אוכלת, זה 10/2/2007. זה 10/2/2007. תצקי? טוב, קחי את שלי. אני... לא. טוב. יש. תחית. תאכלי את זה וזה יעבד לך. זהו זה. זה את החמוץ. קודם כל. אני עדיין מחזיקה אותו. שנייה, אני מטייפת. תאכלי את זה מהר. אני לא יכולה. את לא יכולה? יאללה, תורך. אני מתכוננת לחטוף. נו, תאכלי. נו, ותגידי לי את השאלה, קודם כל. איזה שאלה? שאלה, עלייך. איך קוראים? לאח שלי הקטן.
יש לך בכלל אח קטן? אוקיי. אפשר עוד בהתחלה ועוד בסוף? כן. א' מ'. למשל, מה אנחנו? אדם. ב. אה, אני אוכלת? כן. זה היה קל. בחיים לא הייתי מגלה. די, תאכלי את. טוב, אני נאכל ביחד. 3, 4, מה זה הפרצוף הזה? זה פרצוף. אני לא אוכלת את הכל כי זה לא היה התור שלי בכלל. אבל זה חמוץ. אוח. היא אכלה 3, אני לא אכלתי כלום, זה לא נחשב. היי, טוב, ניקח את זה כשניקח. צריך את הכל, אז תאכלי. לא, אני עשיתי את אמרנו זה. שצריך את הכל. בסדר, אבל זה לא היה התור שלי בכלל. נו, יאללה. יאללה. אני צריכה להגיד לך שאלה. איזה סדרה אני הכי אוהבת ביקום? היא מתחילה בדלת ויש בה רווח, וגם היא מסתיימת במ"ם סופית. דב חיים. באמת? מה? חי? לא. שואלת אותו כבר. טוב, לא כל כך, אני אוהבת אותו. אבל זה לא הוא, זה לא סדרה. יש לו סדרה, אבל אני לא רואה אותה. כי הוא לא מעניין אותי. לא יודעת. סדרה מאוד ישנה. לא יודעת. להגיד? בטוח את לא מכירה את זה. רגע. גלים היום? מה? וזה מתחיל בדלת. דלת? כן. אבל לא אכפת לי. דבנה אכפת לי. אכפת לי, זה מסתיים עם מ"ם סופית. להגיד פשוט. כמה זה עולה? דורה ובום. 250. חסכתי. הגיטרה? הראשונה שלי. כן, זה הגיטרה. כמה לך יש כסף בקופה? אין לי שקל בתחת. טוב, סבבה, זו הגיטרה הראשונה שלי. והייתי הרוסה. תראי כבר. זה כולה 7 דקות. בסדר, להגיד דני פנטום, את לא מכירה את זה. זה חצי ילד, חצי רוח. קדימה. אני מוותרת לך הפעם, את לא חייבת לאכול לימון. אני יודעת שזה קשה לך. טוב, איזה חג אני הכי אוהב. בבקשה, עוד בתחילה ועוד בסוף. אני גם... מ"ם סופי. מ"ם סופית. אני יודעת. פורים. ו... לא, את עושה לי ככה. אני אוכלת. מוותרת. למה את מגלה לי? זהו, אבל זהו, אני צריכה לאכול. לא, יש לכל אחד יש 2 ויתורות. לא, אני לא רוצה 2 לימונים. לכל אחד. אני אוכלת 2 לימונים. 2 לימונים? עכשיו, מסכנונה. כמה לימונים לקחתם, תגידי? לימון אחד. וגם זה השתמשה בחצי. כל אחד? מה? כל אחד מכן אחת? מה, לימון? כן. לא, השתמשנו באחד. פתחנו חצי ממנו. או, חתכת שלם? חצי? כן, חתכה חצי מאחד שלם. טוב, בקיצר יש לנו 11 דקות. עוד 2 דקות זה נגמר. אנחנו מעלים את זה ואז מחכים. יאללה. אוקיי. אז יאללה, במקום זה... לא. קל. אוקיי, סינגרות. רע. ג'ורדי ג'ורדליש, בן תבוש, סטאד בוי, אוי אוי אוי, היי, אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה. לא, תעשי את זה. היי,
אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה, לא, אחת כמוך בטח שמעת את זה הרבה. אני מרגיש שאת יודעת בדיוק מה את עושה כשאת עוברת ברחוב ואת שולחת נשיקה, לא בכוונה, איך גורמת בגולת ההצגה. כאילו לא בכוונה, וחולאים כבר מסביבך התעוררה. כולם קראו לך הזהב של השכונה, אבל היום שנים בכל המדינה, תגידו מי הכי יפה בכל העיר? היא הכי יפה שאני מכיר. אוקיי, כל סופה שאת מגיעה לפה. את יושבת פה, אני פה, אוקיי? אני צריכה לקום על הגיטרה. טוב, חבר'ה, את רוצה להיות זמרת בעתיד? יס. אני כבר זמרת. אוקיי, שנייה. אבל כמקצוע, את רוצה את זה? טוב חברים, תנו לייק, תירשמו לערוץ סאב ואת הריבוע הזה. בקיצר, תעשו לנו סאבים, סאסקרייב בריבוע הקטן הזה. אני לא יודעת איך להדביק אותו המסך, אז בינתיים לא. אז מקווים שנהנתם. אם רוצים סרטונים כאלה, תגידו לנו, נשמח